כשאנחנו לומדים את סוגיית חנוכה, אנחנו מנסים להתאבק בדברים שלא כל כך הוא שם לב עליהם. למשל, יש ספר שמתאר את מה שהיה בזמן החשמונאים, כל המלחמות. ויוסיף פלביוס לקח משם את האינפורמציה שלו. מאוד דומה, בדקתי את הדברים, אז אני מזמן את זה כמעט שהוא נראה ברור שהוא עושה פגישה. והנה, הספרים האלה הם מקיפי ספרים חיצוניים. אנחנו לא שמרנו אותם, כי אנחנו רצינו להגדיל בין התנ"ך לבין סתם ספרות. יש לזה שני תרגומים. תרגום אחד נקרא בשם חשמונאים, תרגום שני בשם התנ"ך. וכדאי לשים לב, חשמונאים בדרך כלל מקובל אצלנו לומר שזה קשור למילה שם. אמר חשמונאים כתוב חשמנים בתימים, אנחנו חשובים. בכל זאת אנחנו את המילה חשמונאים מנסים תמיד לקשר עם שם. מכבים זה בלשון מכבת. אומנם אנחנו ניסינו לגייר את השם של יהודה המכבי, כתבנו זה לא בקוף אלא בכף, ולומר מי כמוך בעלים השם. אנחנו רוצים לגייר את השם, אבל השם הוא למעשה בא ממכבת, מפטיש. ככה בספרי ההיסטוריה מנגישים את יהודי המכבים מלשון של מנצח, הנלחם עם הפטיש, פטיש המלחמה. יש המילה פטיש גם בספרות, לא בספרות אלא בהיסטוריה הגויית, שמלך צרפת היה נקרא גם כן הפטיש. אולי זה יש איזה קשר במשמעות בעניין הזה. אנחנו לא רוצים לקרוא לזה בפטיש, אלא כמובן מכמוך בן השם, רוצים לגייר את השם. אבל זה מעניין מאוד, עכשיו אני מתפצל ממש לשתיים. יש יישוב חשמונאים, שם יישוב דרך דתי, יש שם גם ישיבה. יש יישוב אחר, הוא נקרא מכבים רעות של אנשי צבא. אני מתפצל לשתיים. אנחנו קוראים להם חשמונאים, הרחוקים יותר קוראים להם מכבים. ולעשו מזה שם של רחמנא ליצלן, שמשהו מאוד מנוגד לכל הנושא הזה של חשמונאים. קראו לזה כדורגל, קבוצת הספורט, שזה למעשה כמו יוון, קראו לזה מכבי, כאילו השם המכבים, בעברית כפוף. שהרי אנחנו רואים מה רצו המתייוונים. המתייוונים רצו להיות, ואחד מהדברים שהם ביקשו, המתייוונים, אני אקרא הכהן יזון, מה שהוא ביקש. הכהן יזון ביקש שמה יהיה, שנעשה, שיהיו כמו אחרת, כמו היוונים, לעשות. במקום את המקדש, וזהו מה שהוא רצה לעשות. אני אקרא את המתיינים. שמעון אשר מעל באוצר היכל, ויהי בעת ההיא ויהי אצל יקוס, אז הוא אומר ככה, ויאמר אל המלך, אם נתון תיתן את משמרת הכהונה לידי, שקלתי 360 כיכר כסף במכירה, הוא אמר ככה מאוד מאוד נשמע. מלבד זאת, אוסיף לך עוד 50 ו-100 כיכר כסף, ותיתך ליד להקים בתי משחק בירושלים, להחנוך בתוכם את הנערים, ומשפט אחד יהיה להם על יושבי אנטיוכיה. ויהי כאשר אתה למלך כל אשר שאל, ממשלה הנכונה בידו, ויניע את לדבר העם ללכת בדרכי בנים, ויחל את כל החוקים הטובים אשר ניתנו להם מן המלכים הבנים. ויבן בית משחק מתחת לעיר דוד כחפצו, ויצב לכל בחורי כוח לסחוק בו במסווה על פניהם. ויפרצו חוקות היוונים על פני כל העיר בתואבת ישוע בריאה אשר לא היה לו משפט הכהונה. כי גם הכהנים עזבו את עבודת המזבח ואת הקורבנות, ויבוזו את הקודש, ויבזו ללכת על בית המשחק להתפתל, להתנגר רוחנית, ורומח לצחוק במשחק וכדומה. ויחשבו את דרכי אבותם לעבל וריח, וינסו את דרכי אבותם.
אולם הושב להם חרפתם מרחיקם, כי השליח השם הם תגמים, מה שזה לא אחר, ואיפה להם לא הביא. ככה זה, כשיהודי רוצה להיות גוי, אז הגוי עוד לא רוצה אותו, תמיד הוא דוחה אותו. אין ארור מדבק וברוך, אומר לי אברהם בפרשת השבוע. בפרשת השבוע כתוב שאליעזר רוצה להשיא את ביתו ליצחק, אומר לה, אתה ארור, אני ברוך. אין ארור מדבק וברוך. לא שברוך, ברוך עלול לשגות ולטעות, אז הקדוש ברוך הוא עושה, איך שמה אומר שפירא, כשיהודי לא עושה קידוש של דגוי עושה אבדולי. והפכו להם לא הבין, כי דבר השם לא ישוב ריקם מול אדם שלו כשיגיד עליהם נגורים. אסור לנו לשכוח, הירבי סקציה ברוסיה שנחמו נגד היהדות, מי הרג אותם? סטלין הרג אותם. הם נענשו מיד, אותה קבוצה שנחמה נגד היהדות, ירבי סקציה, זאת אומרת, הקבוצה היהודית בשלטון הקומוניסטי של החמה והיהדות, ועד כדי כך שהקומוניסטים אמרו, הלוואי והנוצרים היו נלחמים בכנסייה, כמו שהיהודים כל כך מרץ ואנרגיה השקיעו ללחם נגד היהדות. אבל כולם נענשו, זה מה, לא שמו לב לפרט הזה, שסטלין הרג את כל הירבי סקציה. הוא שלח אותם ללחם ביהדות, והקדוש ברוך הוא סובב, שהוא לא יודע את הסיבה הטבעית, לא משנה, הסיבה הטבעית לא חשובה לנו כל כך, הם נענשו. זאת אומרת, אנחנו צריכים להבחין, אנחנו קוראים להם חשמונאים בלשון השם. יוחנן כהן גדול חשמונאי ובנם. חשמונאים, הם קוראים להם מכבים. גם יש שתי תרגומים לספרים שמזכירים את ההיסטוריה שלהם. מכבים מול חשמונאים. אנחנו מזכירים את השמן ומזכירים את הפטיש, את המכבת, את המלחמות. אבל זה לא רק חלוקה בינם לבינינו, בין הרחוקים לבינינו שריקים בעניין הזה של קדושת עם ישראל, קדושת התורה וקדושת עם ישראל, אנחנו מזכירים חשמונאים. יש להם גם שיר. לא נס קרה לנו, לא פח שמן מצאנו, אלא בהר חצרנו, מכבת חצרנו. אז זה מכבים, פטיש. אלא יש דבר יותר עמוק, שאנחנו כדאי שנשים לב. יש חלוקה בין אשכנזים ובין ספרדים. מהי החלוקה? כבר הרבה פעמים דיברנו שיש לחטא העגל שני חלקים, שור וחמור. כך אומר הזוהר הקדוש, שהעגל לא היה עגל לבד, אלא היה חצי שור, חצי חמור. היינו כך, זאת אומרת, בחטא העגל היו שני חלקים, גאווה, אבל הנה זו, זה בדרך כלל בא גאווה, אני יוצר את הנכון לצד כך, משה והאדם אמר, שהוא יוצר את האלים, ובמילא הוא שולט עליו, הוא יצר אותו, הוא פסל אותו, הוא עושה אותו, את הפסלים הוא פסל, אז יש שני חטאים, שני סיבות שמובילים את החטא. הגאווה והתאווה. השור מסמל תמיד את הגאווה וחמור את התאווה. חמוריות. לכן גם נחש הקדמוני היה לו שני שני הרס. אנחנו יודעים שבעטיו של נחש, למה נקרא ישי נחש? שהוא היה מאלה שמת בעטיו של נחש, לא היה צריך למות, הוא היה כמו הצדיק, אבל בעטיו של נחש, בגלל נחש הקדמוני, אנחנו קוראים לחטא הקדמוני עטיו של נחש. הנחש הארסי יש לו שני שיני הרס. חוץ מהשיניים של עיסה, יש לו שני מזריקים, ניבים של הרס. ההבדל הוא, אם אדם הוקש על ידי נחש ארסי, אז יש שתי נקודות חור, פציעה של שתי נקודות. אם הוא נושך על ידי הנחש לא ארסי, אז הוא בא לשיניים. אז זה ההבדל. למה צריך שני שיני הרס? נדמה לי שכאן הקדוש ברוך הוא כאילו מסמל לנו את שני הכישלונות של האנושות. שני שיני הרס, אחד זה כנגד הגאווה, השני זה כנגד התאווה. והנה, יש חלוקה. חלק מאנשי בבל שגלו חזרו לארץ, כאן נוצרה יהדות חדשה. יהדות ארץ ישראל, ובבל נשארה יהדות בבל. גלות בבל נשארה שם. הם, היה להם ראש גלותה, חיו יחסית בצורה הרבה יותר נוחה. ארץ ישראל, ארץ שכל הזמן יש קשיים. ארץ ישראל, כמו שאמר שם בר יוחאי, שהקדוש ברוך הוא נתן לנו שלוש מתנות, וכולם לא ניתנו אליו ייסורים, אחד מארץ ישראל, אנשי ארץ ישראל תמיד, היה להם יותר קשיים, יותר מלחמות.
אחד המלחמות הקשות שהיה, זה היה מלחמת החשמונאים. ולכן, אנשי ארץ ישראל שהגלו אחר כך לרומי, הם נשארו עם תכונה הזאת של מלחמות. לכן אני חושב שהנוסח של התפילות שונות לחלוטין. אמנם זה צריך לשים לב, לכאורה זה נראה אותו דבר, אבל בואו ניקח את שני הסידורים ותראו את ההבדל. אנחנו אומרים על הניסים, ועל הנפלאות, ועל התשועות, ועל המלחמות. כך סידור של עדות המזרח, על הניסים, ועל הנפלאות, ועל התשועות, ועל הנחמות, אין מלחמות, יש רק נחמות. אותו דבר, הנרות הללו שאנו מדליקים על הניסים ועל הנפלאות ועל המלחמות, זה נוסח אשכנז. נוסח הספרדי, לא. נוסח ספרדי זה על הנחמות, אין מלחמות, גם בנרות הללו. וגם יותר מעניין, יש שני תפילות, יש תפילה של בני סוסו, בסידורים החדשים יש גם תפילה של בני סוסו לפני הדלקת הנרות. אז הוא מדבר שם, אשר הראו את נפשם לקידוש השם וננצח את האויבים, עוד פעם מזכיר מלחמות. בסידור הספרדי מדברים שאנחנו רוצים שכעת נדליקים את נר השמן, שזה יהיה כמו שזכינו להדליק את המנורה ואת המקדש, שזה יהיה מעין זה שהקדוש ברוך הוא יקבל את זה, משהו כזה, את הדלקת נרות שלנו של חנוכה, שיהיו כעין הדלקת הנרות של המקדש, משהו כזה. גם בבבלי אנחנו יכולים לראות דבר מעניין. בסידור אנחנו יותר מדברים על מה? יש פירוט, וזה בסירות, זה כנראה תוקן על ידי הסנהדרין של בית חשמונאים, תיקנו את הניסים, אז שם בכלל לא מזכירים כמעט את נס השמן בכלל. למה? כי בארץ ישראל נס השמן לא תפס מקום, אלא נס קבוע. הנר המערבי היה תמיד הנס, אמנם משמעון הצדיק ואילך ולא תמיד היה הנס הזה, ואז לכן הפסיקו לסמוך על נר המערבי, אבל עדיין המושג נר המערבי, הנס היה קיים. אז בזמן בית המקדש, כיוון שהנס של נר המערבי היה קיים, אז הנס פך השמן לא תפס מקום כל כך. לכן, מה אנחנו מוצאים לניסים? מסרת הגיבורים ביד חדשים, אבי ביד מעתיד, ועקוב. ויהיה יותר בפנן, כהן גדול שבא אל אדם של אדם מלכות יוון הרשעה לעמוד לשקיר אותו, תראה מה אנחנו מדברים. רק על הניצחון של המלחמה, שבן ברוך הוא נדליק עוד נרות אחד סוס קשיך, זה לא נרות של נס, לא מוזכר שם הנס. כתוב רק נדליק עוד נרות אחד סוס קשיך, אז הוא צריך להבין מה הכוונה. אז המספר רוצה להגיד שכדי שנפרסם את הנס, נדליק עוד נרות, אבל עצם הנס לא מוזכר. אפילו הפירוש הזה של החתם סופר שרוצה להגיד לדליקו נרות רזות בג'נר, הם נורא לא מדליקים נרות. פשטות בחצות קודשך הזה היה נרות של שמחה, כמו ששמחת בית השם היו מדליקים מנורות בחצות בית השם, זה היה מרד כל ירושלים, זה היה בשמחת בית השם. גם פה אני חשבתי שזה אותו שמחה, כמו בשמחת בית השם, דליקו נרות רזות קודשך. החתם סופר רוצה להסביר שזה שייך לנס, איך זה שייך לנס. בצורה כזאת הוא רוצה לומר שזה שייך לנס, שהכוונה, כיוון שהנס היה בפנים, אי אפשר לראות את זה מבחוץ, אז הדליקו גם במקביל בחוץ נרות כדי להדגיש את הנס שמתרחש בפנים. טוב, זה פירוש של החתם סופר, עדיין זה צריך להשלמה, כי אז למה את הנס עצמו לא מזכירים, רק מדליקים את הרזות קודשך. לכן אני חושב שבאמת בארץ ישראל הדגישו את המלחמה, כי זה היה עיקר, הנס שלך, של שמן לא היה כל כך בולט, כי זה היה להם נר המערבי. שזה תמיד דולה, הנס היה להם דבר טבעי, נס של שמן המון, לא היה כל כך חשוב. לעומת זאת, יהודי בבל, בתלמוד בבלי, ולכן הגמרא שואלת, מהי חנוכה? מה אנחנו צריכים להדגיש לדורות, אנשי בבל, תלמוד בבלי? מהי חנוכה? זאת הגמרא, כשנרסו יבלים לאחד, תימו אסכל, השמנים, שמן. השמן מסמלת את חוכמת התורה, שמן, תימו את השמנים. וכשגברה מלכות בית חשמונאי, זה יותר לא כתוב. לא כתוב שתרגש יום טוב, לא מצאו אלא פח שמן אחד, ומזה שזה היה להדליק בו רגל אחד, ותגוש מלא ימים. אין דור מכאן איזה שמן. ולא יותר. המלחמה מוזכרת ממש, אפשר לומר, כאילו בדרך אגב בלבד. כשגברה מלכות בית חשמונאי, לא יותר. לא כתוב שנלחמו ולא כלום. יוצא כך, שזה מעניין מאוד הנושא הזה, זה לדעתי זה השליך לאורך כל ההיסטוריה, עד היום.
אם ניקח את ההיסטוריה של ימינו, מי נלחם נגד גיוס בנות? מי נלחם נגד חילולי שבת? מי נלחם נגד ניתוחי מתים? נגד מצעדי הגאווה? כל מה שקורה, כל המלחמות שהיו לוחמות בדרך כלל לעלות המשכנזים. כשהמדינה הוקמה, הביאו את יהודי ספרד וממש הביאו אותם על דתם. מי נלחם באדם? עוד אשכנזים. מי הציל את הרב עבדיה יוסף, את הרב משה צדקה, את הרב יהודה צדקה, את הרב בן ציון המשאות? משה פרוש, שולחנו לברכה, שהוא היה אשכנזי שהקים להם את החינוך. הרב קנמן, גם כן, הקים את חבר פעילי המחנה התורני אשכנזי. למה? השור הוא נוגח. אז זאת אומרת, עם ישראל עצר תקד את שני החלקים של חטא העגל. האשכנזים שהיו בארץ ישראל זה גלות רומי. גלות רומי, איך נוצר? איך נוצר הפיצול? אלה שעלו מבבל לארץ ישראל, נוצרה יהדות ארץ ישראל, והם גלו אחר כך לרומי. יהודי הבבל שנשארו בבבל, זה בדרך כלל זה מה שהיה ארצות האסלאם אחר כך. הם היו בגלות יוצא, והם יצאו לתקן שם את התיקון שלהם. והיהודי אשכנז שגלו לרומי, הם היו אלה שנלחמו בתקופת חנוכה, וממילא נשאר להם המלחמות נשארו בחלק שלהם. ולכן בסידור שלהם, של האשכנזים, יש על המלחמות. בסידורים של עדות המזרח אין מלחמות. הם לא, הם היו עמי מנוחות, היה להם משגלות בבבל, והם ולכן גם בתלמוד בבלי מודגש, מה מודגש בתלמוד בבלי? מודגש על נס השם. לא כך, ועל הניסים. על הניסים זה חובר כנראה בארץ ישראל. בארץ ישראל מזכירים את המלחמה בעיקר. גיבורים מיד חדושים, או מיד מעטים, מיד תוארים. זה נפלא מאוד איך שזה חנוכה. חמור, אם לא, אם החמור הוא חיה שקטה, והמאה שקטה, לא מוזיקה, רק מה, אם מרגיזים אותו, אז הוא יכול לבעוט, אבל הוא לא נוגח. השור צריך לברוח ממנו, השור זה מסוכן, אנחנו יודעים גם היום, הפרים, הם שמים אותם בדרך כלל במקום סגור, כי הם מסוכנים. זה טיפוס לוחם, השור זה טיפוס לוחם, החמור זה טיפוס רגוע. אז כנראה זה התפקיד. יהודי ספרד, התפקיד שלהם היה להיות בבובל, להקים את התורה שם במגמי מלוחות. היהודי אשכנז היו צריכים להיות אלה שהם לוחמים על מאבקים כמו החשמונאים, שהם נאבקו על העניין הזה של הדת. אז נשאר, כנראה זה נשאר לדורות הפיצול הזה. זה כדאי שנשים לב לנקודה הזאת. עד היום לא שמתי לב מספיק לחלוקה הזאת, תמיד שמתי לב בסידור. מדוע בסידור שלנו יש מלחמות ובסידור שלהם אין את המלחמות. אבל אחרי ששמתי לב, אנחנו נקראים השור, צריכים לתקן את החלק הזה של המלחמה של נגד איסו, השור של יוסף. זה שור, זה מלחמה. ואין נפל, חז"ל אומרים שאין עצה נופל אלא בידי השם בפוחד. ויוסף נקרא שור, זה התפקיד שלנו, של בני אשכנז, להילחם בשביל הקדוש ברוך הוא. והחמור יותר רגוע, הוא שומר, יש לו את התפקיד שלו, הוא לומד תורה בשקט, מסוף החמור גרם, לא רומז בין המשפטיים. זה היה מה שהיה היהדות בדרך כלל בתקופת. בתקופות ההיסטוריה של הגלות, הם היו הרבה יותר נמצאים במצב מנוחה. גם שם היו צרות, אבל הרבה פחות. כי כנראה שכל אחד צריך לתקן בצורה אחרת את ההיסטוריה. ולכן אני חושב שזה דבר מדהים שתיקחו את כל התפילות של חנוכה. אנחנו מזכירים מלחמות, האשכנזים, הספרדים לא מזכירים. זה החנוכה של השור והחמור. ולכן אולי זה הפשט, אני קורא כאן את במגילת תענית, יש כאן הדגשה מעניינת. יום 17 לחודשים, 7 ו-20 לחודש אייר, בטלה גזרת היוונים, שיהיו תולים מטרות על ברק של ורד, על בתי אלילים וחנויות, ושיכתבו על מצחו של שור וחמור, גם פה מודגש, שור וחמור,
שאין להם חלק באלוקי ישראל, כשקברו היד שלהם יתנו. הם רצו להחזיר שור וחמור, וגם שכשתרגמו את התורה ליוונית, אומרת האומר שם בסופרים, והיה קשה באותו יום כיום שנשא בו העגל. למה? כי מה זה יום שנשא בו העגל בדיוק? העגל היה שור וחמור, אז גם פה התורה שתורגמה ליוונית, לקחו אותה גם הנוצרים, והשתמשו בזה, עשו בזה את הנצרות, ובאו האסלאם ולקחו את זה החמור. וזה הפירוש, על ידי שתורה תורגמה ליוונית, היה קשה יום זה כמו יום שנעשה בו העגל, כי זה בדיוק קרה, החמור והשור קמו התחזקו. עד התרגום היווני, לא היה להם את ה... לא בנצרות והאסלאם לעולם, לא יכלו לבוא ההתנצרות הזאת, כי לא היה להם קשר איתם. מתי באה הנצרות והאסלאם? אחרי שהתורה תורגמה ליוונית, לכן אנחנו אומרים. עוד פעם, גם פה מעניין שבמלחמה של יוון, מודגש איפה הם, מה הם רצו, על השור והחמור, דווקא השור והחמור, לא הסוס ולא גמל. נכון ששור וחמור היה בעיקר הבהמות שהיהודים עסקו איתם. מחליף פרה בחמור, יש לנו במשנה. אלו היו בהמות העבודה של עם ישראל, אבל נדמה שכאן יש איזו הדגשה גם משהו משמימי, ששוב פעם הדגשה השור והחמור. ולכן כשאנחנו מדברים על הנושא של חנוכה, עלינו לשים לב לשני דברים. יש כאן המלחמת, מה שהזכרנו אתמול, את הרמב״ם. הרמב״ם אומר שהמלחמה שלנו היא מלחמה כפולה. מלחמה כפולה של אומות העולם, ולקחנו את זה מהמדרשים, הראינו שכנראה המקור של הרמב״ם זה מהמדרש והגמרא. ויאבק איש עמו כל הלילה. שרו של עשיו נאבק איתנו. אחד אמר כארכיליסטי, אחד אמר כתלמיד חכם. וזה מה שרצינו למצוא, אולי גם בתוך מה שכתוב, להשכיח אותו רוסך, או בנוסח של הניסים. באמת, שקמו לנחות יוון הרשעה, על עם ישראל להשכיחם תורתך, זה התורה. ולהביא מחוקר רצונך, אחר כך, להביא מחוקר רצונך זה בפועל של שתי התרבויות, לכאורה לשון כולה. זה מה שרצינו לומר, ואני חושב שזו הקדמה חשובה מאוד שנבין את העניין הזה. עכשיו, אנחנו נחזור קצת לנושא של בית המקדש. בית המקדש זה נושא נוסף. חנוכה מזכיר לנו את העניין הזה שפרצו את היוונים. פרצו חומות מגדליים. איזה חומות המגדלים? חומות של בית המקדש. המלחמה על בית המקדש היא ישנה מאוד. היא התחילה עוד כמעט מששת ימי בראשית. קין והבל הקריבו קורבן. באיזה תקופה זה היה, זה לא ברור לי. זה יש כמה גרסאות במקורות. באיזה תקופה זה קרה. לא משנה, אבל זו תקופה ראשונית של האנושות. הקריבו קורבנות, וקין מתאכזב, הקורבן שלו לא מתקבל, והבל כן מתקבל, הוא הורג אותו. אז אנחנו אומרים שכבר יש נקודה הרבה יותר עמוקה. זה לא רק על עניין של קינה מקומית סתם על הסיפור הזה, אלא הרבה יותר עמוק, מה אני עושה. חז"ל מספרים לנו כאן שהם נלחמו על המושג של בית המקדש. זה אומר בחלקי בני המקדש, זה אומר בחלקי בני המקדש. גם היוונים פרצו את החומות, מה הם רוצו לומר? מה הם פרצו את החומות? החומות היו גדר ששם היה כתוב על גוי, שאתה עובר, עד היום יש את זה במוזיאון, כתוב ביוונים, ואולי גם ברומית, לגוי, הזרה, מי שעובר את המקום הזה שנתנו רשות לגוי, אף על פי שביתי בתפילה יקרה לכל העמים יש גבול, הגוי יש לו חלק להר הבית עד שמותר לו. ושם היו הגדרות. הם פרצו את הגדרות, לומר, אנחנו לא, אנחנו נכנסים לתוך בית המקדש. ועל המזבח של בית המקדש הקריבו קורבנות לעבודה זרה. המלחמה הזאת היא על בית המקדש, גם הייתה בתקופת יוון. ולכן היה צריך להחליף את המזבח. אנחנו
אחד הדברים של חנוכה, חנוכה זה חנוכת המזבח, כמו שאנחנו שרים במאור צור. חנוכת המזבח, וכדאי שנשים לב אולי גם על הנקודה הזאת. לנו יש בסידור את כל מאור צור, ובסידור הספרדי זה לא מופיע, שם חנוכת המזבח. אבל גם יבונים נקבצו עליי, אז פרצו חמות מגדליי, התאימו כל השמנים. זה אולי, אמנם שם אין לא מוזכר ממש המלחמות, אבל אנחנו רואים שם משהו שאנחנו מסתכלים על החנוכה כנושא היסטורי. אנחנו מסתכלים שם גם את מצרים, את זובבל, את אמן, את העתיד. את מה שקרה לרוסיה, אנחנו ראינו במאור צור כתוב, תחי אלמון בצל צמון הקם לנורי השברה, שבתשנ"ב, רוסיה הגדולה שהייתה סססר, ארגון של כל מיני מדינות שהייתה רוסיה הגדולה התפוררה, חנוכה. כמו שאנחנו קוראים תחי אלמון בצל צמון, זה רציני, כיוון שרוסיה זה באמת, אגב בנו, זה אני כן רואה עוד פעם, שזה מגיע לאשכנזים, אנחנו היינו תחת גלות אדום, אז אנחנו מתפללים על זה, וראינו את זה בחנוכה, שתף שלנו ושקרה הדבר הזה. אבל אנחנו חוזרים לבית המקדש, נושא של בית המקדש, למה? בגלל שבימינו אנו עכשיו, גם במוראות תרפ"ט, עוד לפני מוראות תרפ"ט, האמת היא ככה, שער הרחמים היה פתוח פעם, היום הוא סגור. מדוע? הערבים כשבאו כאן, כבשו את ירושלים, אז אולי שהמוסלמים אחר כך, אני יודע באיזו תקופה זה היה, פחדו שמשיח יבוא ייכנס לבית המקדש. בית המקדש ישראל מדאיג אותם מאוד, אם זה יחזור לידינו. בית המקדש, הם יודעים שזה מכאן יורד השפע לעולם, ורוצים למנוע את זה בידינו, סגרו את שער הרחמים, ושמו בית קברות לפני זה, כדי כי אליהו כהן שיוכל לבוא. אבל זה לא נסתיים שם, גם בהר הבית יש, מי שיודע את ההיסטוריה, יש שם כנסייה נוצרית, רחמנא ליצלן, והמוסלמים שכבשו את ירושלים הפכו את זה למסגד מוסלמי. כולם באים לירושלים, אנחנו, אף אחד מאיתנו לא הולך למכה או לוותיקן, ברומא. גם הנוצרים לא מחפשים במכה, גם המוסלמים לא מחפשים בוותיקן, כולם מחפשים פה. כאן זה היסוד של הקדושה שיורדת לעולם, אבל זה מה שאנחנו אומרים. היוונים נכנסו להיכל, נכנסו להיכל, עוד פעם, נכנסו להיכל. לכן אני חושב שזה נקודה נפלאה, הנושא הזה. אני חושב שפה יש משהו שכדאי לשים לב. הריף והרמב״ם שונים. הרמב״ם הביא את הלכות של בית המקדש. הריף והשולחן ערוך לא העתיקו רק הלכות למעשה. הם מבחינת גלות בבל, על מי מנוחות. אבל חפץ חיים כתב, עשה הריף על קודשים, כמו הריף על קודשים. הוא חיבר את כמה ספרים על קודשים. למה? עוד פעם, התפקיד שלנו, של בני אשכנז, היה גם משמיים סובבו ככה, שאנחנו בני אשכנז בנינו את הארץ יותר ממה שהספרדים, הספרדים בפועל, העובדים בשטח היו למעשה עדות המזרח, הגיעו לכאן תועלים החדשים, הם בנו את הארץ, אבל הארגון והשליטה היה בידי אשכנז. אולי זה נפלא להסביר את הסידור שלנו. אנחנו יש לנו צור ישראל, קומה בעזרת ישראל, ודרך מלאכת ישראל. לספרדים אין את זה. למה? כי זה כנראה התפקיד שלנו, לקרב את החוטי המלחד, הבאנו את הגולה לכאן. עוד פעם, הבאנו את כל הגולה לכאן. בז, פונוביס, אבות כגור, גם הליטאים, גם החסידים, הכל המינים הבאנו. הכל הבאנו. לא ככה ספרדים. הספרדים השאירו את הגולה בגולה. הם נמצאים פה בארץ, הם לא צריכים לתקן את הגולה. אנחנו הבאנו כאן את כל הגולה. יש, אולי יש מאות, אפילו אולי מאות, עשרות בוודאי שיש, אני חושב שאולי יש מאות, מאות שמות של הגולה. הבאנו איתנו ישיבת רדי, הכל. כמעט כל הגולה הבאנו איתנו בחזרה.
אומנם חז"ל כבר ציר צפו את זה ברוח קודשם, אמרו עתידים, בתי כנסיות של הגולה להיקבע בארץ ישראל, אבל למעשה מי עשה את זה? רק אשכנזים. אנחנו הבאנו את זה, הספרדים לא. וזה התפקיד של השור, ולא התפקיד של החמור. הם גמרו את התפקיד שלהם, נתנו לנו את השולחן ערוך, נתנו לנו את הריזה, החופי של ריזה, וגם היה אשכנזי, אבל זאת אומרת, הנושא היה במסגרת יהודי ספרד, עדות המזרח לקחו את שיטת הריזה, אימצו אותה הרבה יותר ממה שאשכנזי. גם אצלנו יש גם כן חלק חסידי שגם אימץ את שיטת האריזה, אבל הרבה יותר, עדות המזרח אימצו הרבה יותר את שיטת האריזה, הם נוגעים הרבה יותר לפי הקבלה, מה שאנחנו אשכנזים. החסידים אצלנו גם נוגעים די הרבה דברים, אבל לא לגמרי. אז ככה זה, זאת אומרת שחנוכה עוזרת לנו להבין עוד יותר את החלוקה שהייתה, ולכן אני אומר, זה מעניין שפה אנחנו קוראים שיכתבו על נצחו של שור וחמור, על המצח דווקא של השור והחמור. זאת אומרת ששני החלקים של עם ישראל, הם רצו לבטל. רצו לבטל גם את הכוח של השור וגם כוח של החמור, גם שאין להם לחלק בלוקי ישראל. אבל מי גבר? יד בית חשמונאי. פה לא עזרו לנו יהודי בבל, אף על פי שהרבה פעמים יהודי בבל עזרו לנו. איפה יהודי בבל כן עזרו לנו? זה מעניין, איפה יהודי בבל עזרו לנו? הגמרא אומרת, כבר נשתכחה תורה, עד שעלה עזרה מבבל והחזירה. נשתכחה תורה, בא הלל מבבל והחזירה. נשתכחה תורה, בא חיה מבבל, חיה ושאלה מבבל והחזירה. הגמרא בסוכת דף כ' מדברת על כוחה של בבל שחיזקה אותנו. איפה היא חיזקה אותנו? במלחמות, בהיסטוריה טוענים שבמלחמות יהודי בבל גם עזרו במידת מה, אבל הם לא היו המובילים, הם באו לעזור, יכול להיות שבאו לעזור, אין לנו מקורות מהגמרא שבאו יהודי בבל לעזור כשהיה לנו מלחמות בחשמונאים. ברור שבמלחמת החשמונאים אנחנו לא מוצאים שום קשר ליהודי בבל, וכולו יהודי ארץ ישראל. זאת אומרת, השור נלחם, וזה מה שכאן אנחנו יכולים לראות את הדברים הנפלאים האלה, ועכשיו אנחנו נצטרך ללמוד את כל הסוגיה הזאת. זו הייתה הקדמה נוספת, אתמול דיברנו על הקדמה אחת, והיום אנחנו דיברנו על הקדמה שנייה, להבין את הנושא הזה של בית המקדש, ואולי נוכל להבין יותר טוב את הנושא של טיטוס הרשע, או גם נבוזודן וגם טיטוס. נבוזודן אומרים חז"ל, שעל מה הוא דיבר? על הניצחון שלו על בית המקדש. הוא אומר, כשהוא חשב שאיזה כוח הקדוש ברוך הוא נתן לו להחריב את בית המקדש של הקדוש ברוך הוא, אז אמרו לו, מה אמרו לו? בית שרוף שרפת, קמח אחי, טחון טחנת, אתה לא עשית את זה כבר, הקדושה חוללה קודם. הבית פריצים היה הבית הזה, ויבוא על כל עבוד דרך. כמו שאומר הסוף החסידים, אחרי שהקדושה מוקנה על ידינו, וכבר לא פלא, טיטוס הרשע, שלקח את המנורה, וזה הובלט בשער הניצחון שלו יותר מכל, כאילו רוצה לומר שהמנורה של המקדש שמאירה את העולם נמצאת בידיו. הוא לא, גם כן על ירושלים, הם ידעו גורל מה הם עשו. אמרו שירושלים יותר לא תקרא ירושלים, קראו לזה שם מלילי אלה קפיטולינה. עוד פעם, על ירושלים, ירושלים זה, והמקדש זה דבר אחד, ירושלים נרחב, קצין נרחב, ירושלים בית מקדשה. ועוד פעם, המלחמה סביב את המקדש. לכן, נרות חנוכה שאנחנו מדליקים, יש בזה שני דברים. כי נר מצווה בתורה אור, מנורת השמש של המקדש, מסמלת לנו את התורה שבעל פה, את התורה בכלל, נושא של תורה בכלל, אבל עוד יותר מסמל לנו את הנושא של בית המקדש. כשאנחנו מדליקים את נרות חנוכה, עלינו לזכור בעצב, לא בשמחה על הניצחון של החשמונאים ולעזות הקדוש ברוך הוא לבד, אלא גם צריך לזכור בעצב למה אין לנו את בית המקדש, שעדיין אנחנו מדליקים בחוץ את הנרות זכר לבית המקדש ולא לבית המקדש עצמו.
אני חושב שבחנוכה צריך להיות בעניין תפול. מצד אחד עוד היה לקדוש ברוך הוא, הניסים, כמו שהוא כותב עובדיה גם כן, תהליב הזאת שהתמלא נס המשמונאים, הוא לקוח את זה ברמב"ן, אבל התמלא הם, כבר נשתקרה תורה מישראל, אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא על זה שהתורה נשארה ומהירה, ולכן אפילו 8 ימים של חנוכה, אחד מהסיבות שטוענים שזה יתאים למספר הנרות, אם זה היה 7 ימים כמו הנס, אז לא היה מתאים המספר הנרות, ככה מספר הנרות 36 כמניין מסכתות הבבלי, שהתורה מהירה בחושך, במשלקים השמיים כבתי עולם, זה הבבלי, זה נרות, זה הנרות, זה בבלי, זה התורה. אבל אנחנו צריכים לזכור גם את הנושא של בית המקדש. הדליקו נרות בחצות בית מקדשך. זהו העיקר. אז בעל הניסים אנחנו מזכירים חצות בית מקדשך. אולי זה בא לומר, למה חצות בית מקדשך ולא, למה לא מזכירים את הדלקת הנרות באחד? אני מרגיש כאילו זה בא לומר לנו חצות בית מקדשך, שזה לא היה בית המקדש כשהם היו צריכים לקדש את בית המקדש מחדש. בחצות בית המקדש טיפלו בעיקר, את המזבח החליפו, זה בעזרה, זה לא מחליף. זה אולי זה בלט בנקודה הזאת שהחצות בית המקדש היה המזבח שהחליפו אותו. לכן חנוכה זה נקרא חנוכת המזבח, שחינכנו את המזבח מחדש, וגם זה היה חנוכת המקדש במידת מה, כי כך כותבו בני סוף סוף. בית שני היה לך, זה גם מעניין, חנוכת הבית היה ממש מכך בחגי, היה בחנוכה, אבל זה לא היה עיקר. העיקר היה מתי כשהחליפו אותו החשמונאים שהשתחררו מעול הגויים, כי תחילת הבית השני היו תקופים, אבל אני רוצה להזכיר את הנושא הזה. כורש באמת נותן לנו רשות לבנות עם המקדש. ככה הצעת כורש המפורסמת אומר שהקדוש שאלוקים אמר לו לבנות את המקדש אשר בירושלים. לעומת זאת, אחשוורוש, מה אחשוורוש עושה? אומר לאסתר המלכה, מה בקשתך על חצי המלכות לתיאס? אמרים חז"ל, חצי המלכות זה דבר שחוצץ במלכות זה בית המקדש. מה הייתה החגיגה שלו לפי חז"ל? שעשה חשבון שלא יגלו יותר על מה לעשה, לקח את פני המקדש, בלשצר, מתי המטרה שלו הייתה להשתמש בפני המקדש. זאת אומרת, הנושא הזה של, של בית המקדש, שהיום מסיר אותנו מכל הנושאים, צריכים לזכור גם בתרפ"ט. הפוגרום בתרפ"ט היה כשיהודים רצו לשים ליד הכותל ספסלים. הערבים לא נתנו לנו את הכותל, הם רוצים לשמור, אפילו את הכותל לא נתנו לנו. אז כשהיה שם העניינים של הכותל, הפרעות שהיה התחיל בגלל הכותל, ששמו ספסלים שם, אז המופתי יימח שמו פרסם שיהודים רוצים לפגוש את אל-אקצא בגלל ששמו ספסלים ליד הכותל. אז בשביל זה התחלו כל הפרעות שם להיות. עכשיו גם כן, כששרון עלה להר הבית, חבל שזה קרה, אבל כך זה היה יהודים תפלו את אל-אקצא לפני 2 שנים, זה היה באיזה שנת השמיטה, אבל היה שמיטה להר הבית, ואז פרצה. אם טיפה להם קוראו את זה, אם טיפה להם קצת. גם עכשיו השערה מסביב להר הבית, רגע שנת השמיטה, גם כן, השערה מסביב עוד פעם הר הבית והמקדש. לכן, כשנבוא חנוכה, בעזרת השם, עלינו לזכור מצד אחד להודות לקדוש ברוך הוא שלא השתקעה תורה בישראל, זה הבבלי, והנרות, 36 הנרות של הרש"י, כדי להגיד את הראש של הבבלי, אבל צריך גם לזכור שהנרות נדבקים רק לחצות בית קדשנו. אין לנו את בית המקדש, יש לנו רק, אפילו לא חצר, אלא גדר של החצר, הר הבית, לא נכנסים בו, אלא מה? יש לנו את הכותל המערבי של הזזה של המעולם, זה הקיר של חצרות בית המקדש.
הקשר, זה אפילו לא הקיר של בית המקדש, אלא הקיר של חצון בית מקדשי רב. אז אני חושב שכשאנחנו נאמר בעל הניסים, ידעי כנראות חצון בית מקדשי רב, נזכור שעדיין אין לנו אפילו לא את קיר ההיכל, יש לנו הקיר של חצון בית מקדשי רב שצריך להבין.